עכשיו חודש כסלו. עכשיו חודש כסלו, התשפ"א. אנחנו אחרי גשם שירד, גשם יפה, האדמה רכה, ועכשיו זה בדיוק הזמן להתחיל להכין את חלקת האדמה שיש לי ליד הבית. יש לי חלקת אדמה ליד הבית, אתם יכולים לראות שהיא כולה מגודרת, ואנחנו רוצים להכין אותה שיהיה פה בעצם שיהיה פה שיקום ארצי. זאת אומרת שאנחנו רוצים שיהיה פה עצי פרי מכל הסוגים, אחד ליד השני, נגיש לכולם, כל מי שנמצא פה באזור יוכל לקטוף, לקלף את הקליפה ולהחזיר אותה לאדמה. אנחנו רוצים להתחיל תיקון אמיתי, ממש ממש ממש, כאן בקריית גת. אז בואו נראה את השלבים. אנחנו צריכים להעמיד עמודים, וליד כל עמוד לרשום מה זרענו שם, כדי שיהיה לנו סדר, שלא נעשה כפילויות ושלא נזרע אחד ליד השני את אותו דבר. אז לוקחים פתקים של ממו, כותבים על החלק העליון שלהם, מקפלים לשתיים, סלוטייפ כדי שזה יהיה עמיד גם בחורף. אתם יכולים לראות שזה בדיוק הגודל, כי יש פה שוליים, והשוליים האלו הם עוזרים לנו להגיע למצב שלא יחדור גשם. אז זה בדיוק הגודל, דף של ממו, מקפלים אותו לשתיים ומדביקים עם דבק כזה. אני אכין לי פה כמה צבעים, אני אעשה לי גם מקום שמור, זאת אומרת אם אין לי את כל הזרעים עכשיו, אני אעשה לי פתקים של שומר מקום. מה זאת אומרת? אנחנו נעשה תפוחים. אז יש לך תפוח צהוב, יש לך פינק ליידי, יש לך תפוח מנומר כזה, אדום וצהוב, יש לך כל מיני סוגים. אז אנחנו, עד שנשיג את כל הסוגים, אני אשים פתקים של שמירת מקום, שאומר כאן הולך להיות המין הבא, המין ששייך באותו קבוצה. למשל גויאבה, אז יש לך גויאבה צהובה, יש לך גויאבה ורודה, אני אעשה לי מקום שמור לגויאבה ורודה, כי בינתיים יש לי רק את הגויאבה הצהובה. בננה, יש לך בננה עם קליפה צהובה, בננה עם קליפה אדומה, נעשה לי מקום שמור לקליפה אדומה. וכן על זה הדרך, נעשה לנו סדר שם. לקחתי מקלות, אני אראה לכם, תקעתי אותם באדמה, לא קניתי מקלות מיוחדות, מה שהיה כבר בשדה, ופשוט מאוד תקעתי אותם באדמה, ועליהם אני אשים את הפתקים האלו. אז יאללה לעבודה. אז אני אראה לכם איך זה עובד עם אחד מהם, וככה זה עובד עם הכל בעצם. מקפלים אותו באמצע, כותבים אם יש לו תכונות מיוחדות, כי יש מנגויים שהם לא טעימים, יש מנגויים שזה, שנדע מה שמנו שם. ורואים שזה בדיוק, אתם רואים? זה בדיוק הגודל, יש לו עודף מהצדדים. יש איזה חשמל סטטי שאפשר להיעזר בו, נראה לכם עכשיו. וואי, קיבלתי נזלת. מניחים את זה במשטח, ואז הוא נדבק למשטח. זהו. עכשיו אנחנו מקפלים. וחותכים את השארית. מדביקים למעלה, מדביקים למטה, זהו. ככה עושים לכולם. הכנתי לי גם כאלו של מקום שמור, אז אני רושם למעלה שמור, זה שמור לבננה עם קליפה אדומה, יש דבר כזה. השכן שלי שתל פה למטה, אני רוצה לשים את הזרעים של הבננה הזאת. אז שיהיה, עשיתי לי כל מיני מקומות שמורים, עשיתי אותם בצבע כתום שיהיה לי מזוהה. בגלל שירד גשם ואני לא רוצה שיהיה לי בוס, אז אני שם שקיות ניילון על הרגליים. עושים שתי קשרים כדי שזה לא ייפתח, קשר אחד ועכשיו קשר שני.
אני משאיר פה את הפצ'ושי כזה שבקלות תהיה לי לפתוח את זה אם אני רוצה כשאני אסיים. יופי, עכשיו יש לנו פה חלקת אדמה ואנחנו רוצים שיהיה פה שיקום ארצי. מצאתי את המוט הזה, אולי אני אעשה איתו כאלו, אתם רואים את הזקיף הזה, אולי אני אעשה איתו כאלו זקיפים בשביל סימון מקום. טוב, אז הנה יש לנו פה זקיף של תפוח, בוא נשים לו שלט. אני הולך להשתמש בדבק רגיל, פשוט מאוד ידביק אותו לפה, וככה אני אעשה לכל הזקיפים, אחר כך אני אראה לכם איך זה נראה. ניתן לראות שהם עשו פה עמודים, וזה בדיוק המרחק שאני הולך לשים בין עץ לעץ. המרחק בין עמוד לעמוד הוא 3 צעדים, אז כאן יש ניצב אחד, כאן ניצב שני, המרחק ביניהם הוא בדיוק 3 צעדים. אתם יכולים לראות שכאן ששמתי את השלט, שם סימנתי עם שתי אבנים בדיוק את המקום של הזריעה. שתי אבנים גדולות, אחד מימין ואחד משמאל. בגלל שמדובר בגויאבה ויש שם בוץ, פשוט מאוד לקחתי אבן ומאחתי אותו לתוך הבוץ, לאחר מכן דרכתי על זה, פשוט להחדיר אותו לבפנים. זה הכל. ייתכן שבעתיד אני אשקיע יותר, אבל בינתיים השתמשתי בכל הבא ליד, מצאתי פה ענף ועשיתי ממנו שלט. וכאן היה ברזל דק של 6 מילימטר, גם כן עשיתי ממנו שלט. זה נמוך יותר, זה גבוה יותר, שם שמתי שתי אבנים בדיוק איפה ששמתי את הבננות, וזה הדרך פחות או יותר. על כל עמוד, על כל 3 צעדים אני שם שלט, ואני מקווה שיהיה פה שדה פרדס שכולם יוכלו ליהנות ממנו. דרך אגב, ככה נראה עץ בננות אדומות, זאת אומרת שהקליפה שלהם בצבע אדום. אתם יכולים לראות שהענפים שלו בצבע אדום, אני לא יודע איך זה בבננה רגילה. מעניין. שוב פעם, רק גשם, הוא הביא אותו שתיל, אז הוא צריך להשקוט אותו כל הזמן. הוא לקח את הצינור של המזגן, חיבר אותו לפה, ויש להם פה דלי שפעם ביום בבוקר הם משקים אותו. אני לא רוצה להתעסק עם שתילים, אני שם זרעים ואני מקווה שנראה תוצאות. אם אתם אוהבים שאני משתף אתכם מניסיון חיי, ודאו שאתם רשומים ושלחצתם על הפעמון, ככה תהיו מעודכנים על כל סרטון חדש.